חולון, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח, הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש ויקר, במקום הזה, בערב הזה כאן איתכם, בסיטואציה הלא פשוטה הזו, שכולם מכירים את הטרגדיה הגדולה שעברה המשפחה כאן, אני רוצה לדבר על נושא מסוים שמאוד מאוד חשוב לי, אני מאמין שיהיה גם חשוב לכם, הן בעקבות הפטירה של המנוח והן בעקבות המצב במדינה שלנו כולו. אני חושב שהנושא הזה נדרש ביותר מתמיד לדבר עליו. אנחנו קצת נאריך בנושא הזה, נביא קצת תוכן מאתגר, נכון, לשעה. אנחנו נמצאים בשעה שיש הרבה שיגעון, יש הרבה בלבול דעת, יש הרבה חוסר אמונה, יש הרבה חוסר שפיות. ואני רק רוצה לקרוא לכם מאמר קטן מהרב הקדוש, הקודש קודשים, רבי נחמן מברסלב הקדוש. ורבי נחמן ראה קדימה את הדור הזה, הלא פשוט הזה, שיעבור את מה שעובר ברגעים האלה, והוא נראה כזה כמו שהוא נראה היום, שיש בו הרבה בלבול וחוסר אמונה. ורבי נחמן כותב, שלעתיד לבוא, בזמן התגלות משיח צדקנו, הלוואי במהרה בימינו אמן. אומר רבי נחמן, יהיה בלבול הדעת גדול ויהיה מוכין דקטנות. תכף נסביר את זה רגע, את ההקדמה הזו. אומר, ומשברים רבים ושברים גדולים וטלטלה גדולה תאחוז את ישראל. ככה אומר רבי נחמן לפני מעל 250 שנה. אומר רבי נחמן, יהיו משברים גדולים, יהיו טלטלות גדולות, יהיו סיטואציות קשות, יהיו רגעים לא פשוטים, יהיה איבוד דעת, יהיה חוסר שפיות, יהיה שיגעון גדול. אני עכשיו בדיוק חוזר מאיזשהו חנות שנקראת סטודיולנד ברמת השרון. ברוך השם, ברוך השם, זה המקום גם להגיד תודה לאלה שנתרמו ועשו ונתנו ביד רחבה, הן בשיעורים, הן החברה הקרובים שלי, הן החברים שלי, הן הבחורים המקורבים אליי. ציוד מעל 30,000 שקל חדש שקנינו. איך אמרתי למישהו? אנשים משקיעים במצלמה טובה לזנות ולטיולים ולכל מיני דברים. אבל כשזה מגיע לצלם שיעורי תורה, רוצים שניקח פשוט. לא הייתי מוכן לרגע. אני חושב שאם מצלמים סרט לנטפליקס באיכות יפה, צריך גם לדעת להביא איכות יפה בשיעורים, כי שיעורי תורה לא פחותים משום סרט בעולם שיש בחיים. הסרט הכי יפה זה סרט של שיעור תורה. השעה הכי יפה שלך מול המסך זה השעה שאתה רואה בו דברי תורה. השעה הכי מתוקה, אם כבר פתחת והדלקת מסך וכבר יש לך אור של מסך בבית, זה המסך שדולק עם איזה רב שמדבר דברי תורה, דברי טעם, חוכמה, בינה ודעת. אז זכינו בדור שלנו שיש אנשים שלא מתקמצנים לדברי תורה, לא מקבצים את היד ולא סוגרים כשזה מדובר בלהשקיע בתורה. וברוך השם שזכינו בארגון לכמה וכמה בודדים אבל יחידי סגולה כאלה. אני רוצה להגיד לכם משהו. קהל קדוש, חולון, זה לא סוד שאנחנו בתקופה מטורפת, מכל הבחינות. אתה שומע אימא שיש לה בן יחיד, שרוצחת אותו בגרזן. זה טירוף הדעת. זה שיגעון שעליו מדבר רבי נחמן. אני נפגש עם אנשים ונשים אחרי השיעורים שלי, ואני רוצה להגיד לכם שכל בן אדם שני, כל איש ואישה שנייה, סובלים מחרדות ודיכאונות. זה לא פשוט. אתה נפגש עם אנשים וכל יום פה הורים קוברים ילדים. פה יש הורים שקברו ילד. היום בקריית מוצקין,
התבשרה המשפחה שהבן של החייל נהרג בבוקר. כל יום שומעים פה בשורות קשות ומרות. כל יום שומעים פה על שיגעונות שלא היו לפני בדורות הקודמים. דברים שהיום סובלים מהם, שפעם לא ידעו שהם קיימים, היום זה השם ירחם. אני אומר את זה בהרבה שיעורים שלי, גם כאן אני חוזר ואומר, בהקדמה שלי למה שהכנתי, אני לא זוכר את סבתא שלי צריכה פסיכיאטר, את סבתא שלי צריכה פסיכולוג, או סבתא שלי צריכה שיחת עידוד וחיזוק. אני לא זוכר את סבתא שלי צריכה להירגע על ידי כדורים. אני גם לא זוכר את אמא שלי עדיין שתחיה עד 120, שהייתה אצל פסיכולוג שירגיע אותה, אצל מישהו שידבר איתה, אצל מישהו שיעשה לה שיחת נפש. זה לא היה. אין את זה בדור של אבא ואמא שלי. ואם היה זה אולי אחד, שתיים מההתחלה, בדור של היום, כל בן אדם שני הולך לשיחה, כל בן אדם שני הולך לטיפול, כל בן אדם שני נוטל כדורים. אני לא יורד על אלה שהולכים. חס ושלום, אני גם לא צוחק על אלה שנוטלים כדורים. אני מרחם עליהם. אני מתפלל עליהם שיהיה להם רק טוב. אבל תבינו שב-20-30 שנה הבדל, הגענו למצב של נפש גמורה, מה שלא היה בדורות הקודמים. שמי שלמד רבי נחמן, למד לפני 50 שנה, אני מאמין שהוא קרא את זה, הוא אמר, מה פתאום? זה לא יקרה, זה לא קורה, זה משהו שרבי נחמן טעה. הוא טעה. היום אחרי 30 שנה אתה מבין שרבי נחמן בשום דבר לא טעה. שרבי נחמן אמר, וכתב בליקוטי מוהר"ן, ובספר המידות, שיהיה דור שבור, דור שעובר טלטלות, דור שעובר קשיים, דור של חסר אמונה, דור שרק אמונה תחזיק אותו, דור שרק אמונה תחיה אותו. הוא לא טעה. זה מה שהיה להורים שלנו. הייתה להם אמונה. הייתה בהם אמונה שגם אם זה לא טוב, זה לטובה. שגם אם זה קרה, נכון, זה קשה, אבל צריך לעבור את זה, זה החיים. איך אמר סבא שלי? החיים זה לא טיול. החיים זה הישרדות והתמודדות יומיומית. רק מה, נהיינו חלשים בדעת, חלשים באמונה, חלשים בהבנה. נהיינו מוחין דקטנות, המוח שלנו קטן להבין. מה שסבא שלי לא היה צריך שיעורי תורה להבין, אני צריך ללמוד כל היום כדי אולי להבין. הסבתא שלך באתיופיה לא הייתה צריכה שיעורי תורה ואמונה. היא הייתה מאמינה ב-100% שמה שקורה זה מת השם. היום צריך ללמוד כל היום כדי להבין שמה שקורה זה מאיתו התברך. הייתה אמונה תמימה. מה שהיום איבדנו אותה. הייתה אמונת חכמים, מה שהיום השתגענו ואיבדנו את זה. היום אנשים, איך אמרתי בשיעור שלי הקודם, איך אומר תהילים בתתוו, הולך תמים ופועל צדק. מה זה הולך תמים? הולך תמים זה אומר דוד המלך עליו השלום, הולך תמים זה אחד, לא שאומרים לו בוא תצא החוצה תראה עכשיו יש שמש. לא, זה טמטום, זה לא תמים. אתה יודע שיש בחוץ עכשיו חושך. מה זה הולך תמים? הולך תמים זה אחד ש לא משנה כמה טוב הוא עשה, ולפעמים יש לו ניסיונות וקשה לו, ולפעמים הוא נופל גם. הוא לא אומר איפה השם. הוא אומר תודה רבה להשם שאני עושה טוב, בגלל זה הרע שלי כזה קטן. אם הייתי עושה לא טוב, הרע שלי היה גדול. אנשים היום קצת מתחזקים, הוא אומר לי, הנה תראה, הוא התחזק, איך זה קרה לו שהוא התחזק? איך אתה מסביר את זה שהוא התחזק וזה מה שקרה לו? יכל לקרות לו יותר גרוע אם הוא לא היה מתחזק. יכל לקרות לו הרבה יותר גרוע אם הוא לא היה מתחזק. אבל הרב, אני חצי שנה התחזקתי, תראה מה קרה לי. תחשבי שזה היה קורה לך ולא היית מחוזקת. תהיית מתאבדת, תהיית משתגעת. את תהיית מאבדת את עצמך לדעת. תגיד תודה רבה שהיית מחוזקת. אבל איך פתאום שהתחזקתי קיבלתי מכה? כי אם היית מקבלת מכה בלי החיזוק, את היית גם מקבלת המכה שלך פעמיים. עכשיו את מחוזקת, את יודעת שזה מעט השם, יש סיבה שהשם עושה את זה. את מחוזקת ברוך השם. השם חיכה שתתחזקי כדי שהמכה שתבוא לך וכבר נכתבה שתבוא, שתהיה לך יותר קלה בעינייך בזכות החיזוק שלך. זה הולך תמים. היום אנשים תמיד מתחפשים איפה אין אלוקים חס ושלום. איפה הקדוש ברוך הוא חס ושלום לא יודע לעשות חשבונות שמיים. איפה הקדוש ברוך הוא חס ושלום טועה? לא, הקדוש ברוך הוא לא טועה בשום דבר. תמיד תזכרו את זה, אתם רחמנים זה מצוין. הקדוש ברוך הוא יותר רחמן ממכם. אתם יודעים מתי לאנשים אין שאלות? מתי שיש להם אהבה לקדוש ברוך הוא.
מתי שיש לו, הוא מטורף על הקדוש ברוך הוא, אין לו שאלות לקדוש ברוך הוא. סבא שלי לא שאל בחיים שאלות על הקדוש ברוך הוא. ואני לא חושב שסבא שלי היה יותר מפעמיים שלוש בבית כנסת, בגיל 82 נפטר. אבל בחיים לא שאל את הקדוש ברוך הוא למה. הוא לא אמר לו, לא מגיע לי, אף פעם. למה? היה לו גדלות המוחין. היה לו הבנה, אבא זה מה שקורה זה לטובתי. אבא זה מה שקורה זה מה שאתה רוצה בשבילי. אבא זה מה שקורה זה מה שאתה יודע שהכי טוב לי, אבא. הלך תמים, בצדק. אתה מסתכל על הדור הזה, אתה מרחם על הדור הזה. אתה אומר, אני מסתכל על סבא שלי, על אבא שלי, איזה, אני מקנה בהם. עובד קשה, לא עובד קשה, יצא, אכל, לא אכל, וואלה. עם חיוך. היום את הדור הזה כך, הם לא היו שבוע במסעדה, הם בדיכאון. למה? מרגישים אין לי מזל. מה, לא היית שבוע במסעדה? סקן, איזה חסר מזל, אתה בר מתן, אתה ביש מזל, אתה כנראה יש עליך עין הרע. יש עליך עין דפוקה, יד הפוק. איזה דור מסכן. דור שאם השנה הוא לא נסע לחול, מה הוא מרגיש? זהו, הקדוש ברוך הוא העניש אותי. משוגע אתה. איזה משוגע אתה. יש אנשים בני 70 בחיים לא היו, לא בחול, בחולון. ומרגישים בחול במקום שהם חיים בו. למה? הם היו מסופקים. הם היו בעלי אמונה. תן לחיות. אנחנו בריאים. הכל בסדר. יש מה לאכול. שתפח שמך לעד. היום בן אדם אם לא אכל איזה... היום אתה מביא לילד כנפיים? הוא מעיף אותך מהשולחן. היום אתה לא מביא לו סטייק? משהו מיושן, מאושן. משולשן, הוא משלשל אותך. דור מאפן, דור שלא מסתפקים במועד, שאין להם תודה על מה שיש, שלא יודעים להודות על הקיים, אין להם את זה. אני חייב להגיד לכם איזה משהו חידוש יפה. דרך אגב, מי זאת המזמינה פה של הערב? מי זאת האישה של המנוח? מי זאת האישה? את, שם ישמור אותך. אני חייב להגיד לך משהו. אני חייב להגיד לך משהו מהלב שלי, אל תבכי, אל תבכי. אל תבכי כפרה, אל תבכי, אל תבכי, אל תבכי, זה שובר לי את הלב, אל תבכי. תביאו למים, תביאו למים שם. תביאו לשמיים, אושר, תביאו למים שם. אני חייב להגיד לכם משהו. השם ישמור אתכם. השם ישמור אותך. אני חייב להגיד לך משהו. אני חייב להגיד לך משהו מהלב שלי. אני הבטחתי לך שנתן פה שיעור חיזוק על אמונה. לא רק מוסר וחס שלום לרדת על מישהו, לא באתי בשביל זה. באתי להראות את ההבדלים כדי שנדע לחזור להיות אנשים מאמינים. כדי שנדע שה-30 שנה האלה זה הבדלים גדולים, אבל זה לא אמור להיות ככה. אנחנו אומרים להיות מאמינים, במיוחד שאנחנו לומדים תורה. הסבא שלנו לא לומדו תורה והם היו מאמינים. אנחנו לומדים ויש לנו עוד שאלות. אני חייב להגיד לך משהו. אני אומר לך על הבשר שלי. אם לא האמונה שהקדוש ברוך הוא עושה הכל נכון, והקדוש ברוך הוא משלם לכל אחד בזמנו נכון, ולקדוש ברוך הוא יש את החשבון הכי נכון, אני לא הייתי יושב כאן היום. אני אומר לך את האמת. אני לא יכול לספר לך, בטח לא בשיעור, בטח לא בפני המצלמות ובפני אנשים כאן, מה אני עברתי בחיים שלי, במיוחד בשנים האחרונות. אני לא יכול לספר לך כמה אכזבות, כמה שריטות, כמה חריטות הלב הזה עבר. ואני אומר לך, אם לא האמונה, אני לא הייתי יושב כאן היום מולך. מה שהחזיק אותי זה האמונה שהקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה. וגם אם זה נראה לי עכשיו לא טוב, זה לטובה. אני רוצה להגיד לך, אולי משהו שחלק פה יתחברו, אולי חלק פה לא יבינו. אבל האנשים שהכי עזרתי להם בחיים שלי,
האנשים שהכי תמכתי בהם, האנשים שהרמתי אותם, האנשים שעשיתי למענם, האנשים שהשקעתי בהם, האנשים שהכי שימחתי, האנשים שמסרתי נפש עליהם, הם האנשים שהכי אכזבו אותי. אני מסתכל על החיים שלי אחורה, הבן אדם שהכי אכזב אותי, שווה לבן אדם שהכי אהבתי אותו ונתתי לו את החיים שלי. והבן אדם שהכי פחות אכזב אותי, זה מי שהכי פחות עשיתי למענו. ואני רוצה להגיד לך משהו. עם כל העוול והצער שעברתי ועשו לי, אותם אנשים, הכפויי טובה האלה, הקדוש ברוך הוא שלח לי אנשים יותר טובים מהם. שאחד מהם אכזב אותי, לא משנה איזה קרוב הוא היה אליי, וכמה קרבת דם או קרבת מים הייתה לו אליי, כשאני התאכזבתי ממנו, הקדוש ברוך הוא אמר לי, רונן, גילית את הפרצוף האמיתי? תדע שזה לטובה, תשתוק. תאמין בי שזה לטובה? ויום, יומיים, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, אני אשלח לך יותר טוב ממה שהיה לך. יותר טוב ברמה כזאת שמה שעשית להוא עכשיו יעשו לך. תקבל את זה בחזרה. אולי לא ממנו. אולי לא מזה שנתת לו. אבל מישהו אחר שהוא התחליף הכי טוב לו. רק תמתין, תאמין בי. כל הנושא, של כל הנושאים, של כל התוכן, של כל התכנים שיש בעולם, הכל יש להם שורש אחד להחזיק מעמד בעולם הזה. זה אמונה. נכון, זה קשה. רק התחתנתם. והיה אהוב ליבך. ותוך 4 חודשים ככה הלך. אני מבין את זה. אני רואה את הבכי שלך וכואב לי. אבל את יודעת איך את יכולה לקום מזה? את יודעת איך את יכולה להרים את עצמך מזה? החיבוק של החברה או האחות שלך תעזור לך, השיחות יעזרו לך, הכל יעזור לך, אחותי היקרה. אבל את הכאב שלך בלילה רק את תרגישי. את הבדידות שלך עכשיו בלילה רק את תעברי. אף אחד לא יעבור איתך. לאורך זמן אף אחד לא יחליף. את יודעת מה יחליף לך ויעזור לך? רק ללמוד ולחיות באמונה. תזכרי את זה. תזכרי את זה. שומע אותנו אח, דיברתי פה עם עוד בחור אחד מתוק שדיברנו איתו ביחד. אבל אני רוצה לפנות אלייך, אחותי היקרה. כדי לעבור את המשברים והגלים הכי גדולים בחיים, חייבים אמונה. חייבים להאמין שאם הקדוש ברוך הוא לקח, יש לו סיבה למה הוא לקח. אבל אם אני אמשיך להאמין בו אותי, הוא לא ישכח. תזכרי את זה. תזכרי את זה. תזכרי את זה. אני אומר תמיד לאנשים בשיעורים שלי, אם אתם אוהבים את עצמכם, אם יש לכם קצת אהבה לעצמכם, אם קצת אכפת לכם תומר יצחק מעצמכם, אם קצת קיים בכם, קיים בכם קצת הפסוק הזה במשנה באבות, אם אין אני לי מי לי, אומר אחד רבנינו הקדושים, קודשי הקודשים אומר, מה זה אם אין אני לי, מי לי? הכוונה, אם אני לא אלמד אמונה ואני לא יכניס בעצמי אמונה, מי יעזור לי? דבר אחד יכול לעזור לי בחיים, זה מי שנתן לי חיים ולוקח חיים. זה הקדוש ברוך הוא. חייבת, את חייבת, חייבת באמונה. אני, כל המשפחה פה נמצאת, אבל אני באתי לחזק בדבר אחד היום. אני באתי לא ללמד אמונה היום. שלא תטעו, לא באתי ללמד אתכם אמונה. באתי ללמד אתכם היום, לכו תשמעו שיעורי אמונה. לכו תשמעו היום שיעורים רק על אמונה היום, הרבה אמונה. כי בלי אמונה אי אפשר להחזיק מעמד בדור הזה. בלי אמונה הדור הזה גמור, הדור הזה פוגעני, הדור הזה רצחני, הדור הזה אכזרי. הדור הזה לא רואה בעיניים, אין לו כבוד, אין לו, הוא לא חושב פעמיים. הדור הזה לא עושה חשבונות. דבר יחיד שיכול להחזיק אותנו על הרגליים, זה רק אמונה. לכו תקנו ספרי אמונה, לכו תקנו ספרים של רבנו בחיה, לא של הדור ה... כל השטויות שכותבים היום ומדברים היום, כל אחד שיש לו כובע זקן מדבר שטויות. לכו תקנו ספר של רבנו בחיה בן פקודה עם פירושים. איזה ספר. זה זריקה, זה חיסון כל בוקר לאמונה.
יש לך סוכר גבוה ואתה שם את המזרק של אתה ניצל מכל המחלות שבעולם, אמונה. יש פה אנשים שאני מכיר אותם, אני לא, אפילו לא אסתכל עליהם ואצביע עליהם, שהם עברו משברים גדולים, והם עדיין יושבים כאן מולי, רק בגלל שיש להם אמונה. יש פה אנשים שאני מכיר אותם שיש להם כסף ולא חסר להם שום דבר, והם עברו משבר של החיים, ולא כסף ולא חברים לא היו שם בשבילהם. זה אומר רבנו ברכה בספר חובות הלבבות בשער הביטחון בהתחלה. הוא אומר שלא תשים את המפתח שלך לא בבשר ודם ולא בעשירים ולא בקשרים שלך ולא באחים שלך ולא באף אחד. אל תשים את המפתח שלך שם. למה? כי בשעה צרה שמישהו חולה, אף אחד לא יכול לרפא אותו. רק השם יתברך. בשעה צרה שאתה צריך סכום גדול כי הפסדת, או חס ושלום, קרה משהו. ניתוח צריך הילד, 800 אלף דולר. אף אחד לא יהיה שם בשבילך. אתה צריך להיות כמו מסכן, לפשוט היד, לבקש צדקה, ללכת לעשות התרמות, ללכת לצ'רדי שיעשו לך תרומות. אל תסמוך על אף אחד, עליך תסמוך. על מי שמפרנס, על מי שמחיה, על מי שזוקף כפופים, מתיר אסורים, מחיה מתים. זה הקדוש ברוך הוא. אני יושב עם אנשים, אני לא רוצה חס שלום, אני לא... אני יושב עם אנשים, דוגמניות, מי שרוצה שעברו חיים, עשו הכל. מי לא? שחקנים, גזמרים, אנשים שהיו בטופ. הוא אומר לי, אם לא האמונה שהייתה בי, עם כל הגדולה שלי, אני הייתי מתרסק. בעולם הזה אי אפשר לשרוד עם אין אמונה. כל אחד מאיתנו עובר משהו, אחד עובר חוסר, אחד עובר קושי, אחד עובר נפגע, אחד פגעו בו, אחד בבית חולים עכשיו. מה יחזיק אותנו? רק האמונה. על זה אומר הקומרנה. אומר, אם היה שם את ליבו לקדוש ברוך הוא, ודאי שאין היה מרגיש בכאב כל ימי חייו. אני אתן לכם את הדוגמה הכי יפה. שאני רוצה לסמן למישהו שאני אוהב אותו, איזה סימן אני שולח לו? של איזה סימן? לב. למה לא עין? למה לא ראש? למה לא מוח? למה לא יד? למה לא גרון? למה לא את הכליה? למה לב? למה אני שולח לב שאני רוצה להראות אהבה? למה לב? למה דווקא האיבר הזה? בואו תשמעו, חידוש של החיים. כי אומר הרב, אומר כשאדם רוצה להראות אהבה לאדם האחר, ואינו אומר לו במילים אלא בסימנים, מראה לו את סימן איבר הלב. איך עושים ככה? לב, לבבות. למה הלב? אומר הרב, כי יש שעות, יש רגעים, יש סיטואציות בחיים שהאיברים מתעייפים. הרגל עייפה, היד נרדמת, המוח כבר לא יכול לחשוב, העין עצמת. האיברים הולכים לישון, האיברים גמורים עייפים. אבל יש איבר שתמיד ממשיך לפעול. זה הלב של האדם. אומר ודע לך מכאן, מפה אתה לומד. קחו גם לחיים שלכם. אם גבר אוהב אישה, הוא בחיים לא עצלן בשבילה. אם גבר אוהב אישה, הוא לא מתעצל בשבילה. אם גבר אוהב אישה, שברה לו את האוטו בלי ביטוח, והוא אוהב אותה, חיים שלי כפרת עוונות. כפרת עוונות, בא לו למות, אבל הוא אוהב אותה. מה אומר לה? שטויות, שיהיה כפרה עלייך, העיקר שאת בריאה, קוש קוש. והוא מת עליה, והיא שברה לו את האוטו, 30 אלף נזק, אין ביטוח, מה אומר לה? שטויות, כסף בא, כסף הולך, היא גרה בריאות כפר עינייך. למה אוהב אותה? אם הוא לא היה אוהב אותה, והיא הייתה עושה לו שריטה עם המפתח בלי כוונה, השם ייקח אותך, השם ישרוף אותך בגיהנום. אישה מנחוס, את רק הורסת. לא משנה מה יהיה, את הורסת, אין ממחיר, אין, רק בשורות רעות, אין לי המחשב, למה? היא אותה אישה, עם אפילו פעולה פחות גרועה, ההבדל זה הלב. מפה אומר רבנו בחיה, שהקדוש ברוך הוא מנסה את האדם, ומביא עליו ניסיונות קשים, כדי לבחון את האהבה ואת גודל הלב שלו לקדוש ברוך הוא. בוא נראה אותך אוהב אותי. יש לי בן אדם שאנחנו מכירים, בני, שמאוד מאוד מאוד תקופה ארוכה סבל מאבא שלו.
תקופה ארוכה אפילו, אני יכול להגיד לך שיש לו שריטות גדולות מאבא שלו, חריטות מאבא שלו. והוא מת על אבא שלו. מטורף על אבא שלו. לא משנה מה אבא שלו עושה, הוא קצת בהתחלה נפגע כועס, אחרי זה הוא... דבר על אבא שלו, נגד אבא שלו אתה גמור. רגיש לאבא שלו, אוהב אתה, לא משנה מה יעשה אבא שלו. אבא זה אבא, מת על אבא. איך? למה? יש אבות פי אלף יותר טובים. לא מחליף את אף אבא באבא שלו. הוא. למה? כי אוהב את אבא שלו. יש לי בחור, תקשיבי, לא רחוק ממכם פה, נסיעה של 20 דקות, אפילו רבע שעה אם אין דקקים, ואם זה אני נוהג 7 דקות אני שם, שאין שוטרים. אשתו בגדה בו. הוא אומר לי, רבנו, בגדה בי לא בסדר, ואני לא יכול לעזור אותה. אמרתי, תגיד, אתה משוגע? בהבנות שלי אני באתי עם בית קווקזי. אתה לא רוצה להשתבח שמך לעד, כן, אני מול מצלמות, לא נעים לי להתבטא. אומר לי, רבנו, אני אוהב אותה. ואני מכיר בן אדם. אשתו רק לא עשתה לו, לא בגדה בו, כלום. כלום, שום דבר. כל דבר קטן, הוא קורא לה במילים קשות. סתם, היא עשתה איזה משהו, סתם, הכינה הוגה, לא יודע מה עשתה, לא יודע, כל דבר קורא לה במילים בוטות. איך זה שאשתו בגדה בו, הוא לא רוצה לעזוב אותה, וזאת, שהיא קצת מטומטמת, ואין לה הרבה שכל בראש, אין לה מוח בקודקוד, והיא עושה הרבה שטויות, דבר, היא לא שמה לב מה היא עושה. הוא כל מילה שנייה אומר לה, פרוצה, בואי גירושים, פרוצה, אני רוצה להתגרש. איך זה יכול להיות? אומר רבנו בך, יש לה הבדל אחד. הוא לא אוהב אותה. אם הוא היה אוהב אותה, גם את השטויות הכי גדולות שהיא עושה, הוא היה יודע למחול לה. לקחתי קיצוני בגידה, כן? אז זה קשה למחול, אי אפשר להמשיך לחיות. אבל שתבינו שבן אדם אוהב, הוא מוכן למחול על הכל. ככה אומר רבנו בך, אם אתם הייתם אוהבים את הקדוש ברוך הוא, אם היינו אוהבים את השם יתברך, אם הייתה לנו אהבה למי שאמר והיה עולם, אם היינו מטורפים על הקדוש ברוך הוא, אם היינו מעריכים שנתן לנו חיים ונתן לנו הכל, אם היינו אוהבים אותו באמת, אף פעם לא היינו כועסים עליו. גם אם קצת היינו נפגעים, היינו ממשיכים לאהוב אותו, להיות מטורפים עליו, להריץ אותו. הכל תלוי במה? בלב שלנו. כי הלב הזה אף פעם לא מתעייף, עד שהוא נפטר. ממנו תוצאות חיים. לכן דבר אחד, איך אומר הספר הקדוש, חובות על לבבות, הוא אומר, שאתה שם אמונה, אל תשים בראש. שים את האמונה בלב. שהלב שלך יהיה רגוע. איזה כיף לבן אדם שהוא קם בבוקר, והוא שומע בשורה רעה. שומע עכשיו, גנבו לו את האוטו מהחנייה. אוטו 60,000 בלי ביטוח. לפני יומיים נגמר הביטוח, הוא לא הספיק לעשות. אדם עם אמונה, מה אומר ישר? השתבח שמך לעד אבא. כנראה שיום בבוקר הייתי צריך להניע את האוטו, לנסוע לעבודה ובדרך לעבור תאונת דרכים קטנית, לשבת על כיסא גלגלים 70 שנה. אבא, כפרה עליך, תודה, איזה טוב אתה אבא, איזה טוב. פדית אותי מכיסא גלגלים ב-70,000 שקל. כפר, עניך הרב גבריאל, בוא הרב גבריאל, אהוב שלי, בוא אליי, בוא אליי, איך אני אוהב אותך, אהבת נפש. הרב האהוב שלי, הרב, אין, אני אוהב אותך, אהבת נפש, חיים שלי. הרב גבריאל, אהוב ליבי, ידיד נפשי, איש שאני אוהב, בן תורה אמיתי, ירא שמיים בסתר, כמו בגלוי. אתה יודעת מה זה אמונה? זה מתנה הכי גדולה בחיים. אמונה? אמונה, מי שקנה אמונה? הוא קנה את היהלום הכי יקר בעולם. זה, אין דבר יותר יקר מאמונה. עכשיו לא מזמן, סיפרתי את זה באיזה שיעור שלי, לא מצולם. לא מזמן השתבח שמו לעד. השתבח שמך לעד, ברוך השם. ארבעה חבר'ה טסו לחוץ לארץ. לא משנה לאיזה מדינה, הלכו לשחק בקזינו. והם החליטו החלטה בשדה תעופה, עוד לפני שנכנסו למעברים, הם החליטו, אנחנו כולם שותפים. מה שמרוויחים מפסידים שותפים. כל אחד בא עם סולד 5,000 יורו. באו לשדה תעופה, כולם מבסוטים, עוברים במעברים בבידוק, 3 עוברים, 1 לא. מגיעים, יש לו צו איסור יציאה מהארץ.
עכשיו הוא כפר עליו, אני מכיר את הסיפור הזה אותו אישית. הוא מאז השביעי לאוקטובר, הוא התחזק מאוד. התחזק ממש באמונה. באמת, ברוך השם זכיתי, הוא עוקב אחרי השיעורים שלי, עוקב. תרתי משמע, עוקב. תקשיב הרב גבריאל, אמיתי לפני חודש. סיפרתי את זה באיזה שיעור שלי, לא היה מצולם. מלחמות, שבמלחמות שם עם הביטחון, אין, צו איסור יציאה מארץ. הוא לא יכול לצאת, למה? יש לו איזה עיכול, משהו וזה, כבר מטוס עוד שנייה ממריא. פתאום הוא אומר, הרב, נזכרתי בשיעור שלך, שאתה דיברת, כל דאביד רחמנה לתו אביד. אמרת שם בשיעור, רבי עקיבא, שנכבה לו האור, לא הלך והדליק את האור בחדש. הוא אמר, אם נכבה, השם רצה שיחבא. אם התרנגול קיבל אירוע מוחי, כנראה שהוא לא צריך לעשות קוקוריקו בבוקר. לא עשיתי לו החייאה, לא כלום. מה הייתה לזה? הייתה לזה סיבה. אחרי שכולם נשרפו ונטבחו, בסוף רבי עקיבא גילה שאם היו רואים שיש אור, והקוקוריקי הוא היה עושה קוקוריקה, היו שוחטים אותו. אומר, ואז אמרתי, רגע, ניסיתי, השתדלתי, אני לא נלחם. נשאר בארץ. התבאסתי, חזרתי לאשתי, התבאסתי עוד יותר, הוא אומר לי, השתבר שמולד. הוא אומר, הנסיעה הייתה צריכה להיות שני, שלישי, רביעי, חמישי חוזרים. שני הטיסה. יום רביעי בלילה, בשעה 4:50, אחד החברים כותב לו, איך אני מקנא בך שלא באת. הלוואי והייתי נשאר בארץ במקומך. אמר לו, למה, מה, אתם לא נהנים? שמה שאתם נהנים וזה? איזה נהנים? אל תשאל, כל אחד הפסיד את החמש שלו, אלווינו עוד חמש, ונגררנו, היה בא לנו פה מישהו, אמר לנו, אתם רוצים כסף? תקחו פה, תחזירו בארץ. הוא אומר, כל אחד מאיתנו מופסד 27.5. אנחנו על 110,000 חוב. יורו. הוא אומר בזה שהקדוש ברוך הוא השאיר אותך בארץ עם הוצאה לפועל, עם איזה צו איסור על 12,000 שאמרת, אתה הרווחת שלא הפסדת 100,000. לא נהננו. כל היום היינו במראטון להחזיר את מה שהפסדנו ביום הראשון, ולקחנו, ואמרנו בו, ולקחנו. אנחנו חוזרים הביתה עצובים, גמורים. הלוואי הייתי מתחלף איתך. איך זה נראה שאתה נתקע בארץ ולא יוצא? חרב עולמך. זהו, סוף העולם. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, תאמין בי. אתה תגלה שזה לא טוב אותך, תמתין. הכל בחיים לטובה. הכל בחיים לברכה. נכון, זה עכשיו קשה. נכון, עכשיו לעבור את מה שאתם אומרים זה לא קל. אבל תזכרי, יום אחד יבוא, ואנחנו נבין שהכל היה לטובתנו. אבל בשביל להגיע ליום הזה צריך לקום, להסתכל קדימה, לא להסתכל אחורה. לכן, קהל קדוש, גם שאתם עושים משהו בחיים, תמיד תעשו עם אהבה. איך אמר ההוא הצדיק, חומוס עושים באהבה, או שלא עושים בכלל. גם בחיים תעשו דברים באהבה. לפעמים הרב גבריאל, אני רואה אנשים מניחים תפילים. הם סובלים שמניחים תפילים. אני רואה אתם שומרים שבת, אל תעיר אותי מוקדם, אל תעיר אותי בכלל. מצידו למות בשבת, לקום בתחילת המתים במוצאי שבת. השתבח שמו לעד, אני מרחם עליו, איזה מסכן הוא, אנחנו נרדמים מתי, אחרי הנץ בני, קמים כבר, השתבח שמך לעד. בשבת התחלנו לישון פחות מאשר ביום חול, השתבח שמו לעד. שיוצאת שבת איזה דיכאון, חסרי אמונה, נופלים בדיכאון שיוצא שבת. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, שאתה תתחיל להבין מה הערך, מה הטעם של המצוות, אתה תאהב אותם. כשאדם עושה דברים כמו מכונה, הוא לא יאהב את מה שהוא עושה. כשהוא עושה דברים בלי אהבה לדבר, הוא יסנה את מה שהוא עושה, בסוף הוא יזרוק את זה. אדם צריך לאהוב את מה שהוא עושה. אדם צריך להרגיש רגש למה שהוא עושה. בלי רגש למה שאתה עושה, אתה תבעט במה שאתה עושה. שאלתי פעם מישהו,
היית רוצה לבוא הביתה ואשתך עושה הכל, מנקה, מסדרת, הכל, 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 כל מה שחלמת עושה. אבל לא אוהבת אותך. היית רוצה להרגיש ככה? היית רוצה להרגיש שהיא קרה אליך? אומר לך, תראה, מה שצריך אישה צריך לעשות אני עושה, מה שתבקש אני אעשה. אבל לאהוב אותך, אני לא אוהבת אותך. גבר, היה מוכן, אתה מוכן לשמוע דבר? אה? איזה בעס הזה לשמוע דבר כזה? אני לא אוהבת אותך, נכון? מה גבר רוצה שישתוק כל היום? אני אוהבת אותך, את החיים שלי, אני, נכון? אתה יודע איזה בעס הזה לעשות מצוות בלי אהבה? איזה מסכן יהודי שעושה את המצוות והוא לא אוהב אותם? איזה מסכן יהודי ששומר שבת ומחכה שהיא תיגמר. שמניח תפילין והוא מקלל את היום שהוא הכיר את התפילין שלו. איזה מסכנה אישה ששמה כיסוי ראש והיא מקלל את היום שיש לה ראש. אבל שיש אהבה, שיש אמונה, שלומדים את עומק התורה, את סודות התורה, את רזי התורה, את הבפנים של התורה, יש ערבות, יש טעם. אני מכיר ילדה חוזרת בתשובה 4 חודשים, סמלה, היא חוזרת הביתה, היא תתתה את כל הרחוב. אני מסתכל, אני אומר, למה היא עושה את זה? ומחייכת כל היום, למה? היא אוהבת את זה. תכף הבחורה שמה ולא אוהבת את זה. היא מקללת היום שבכלל היא הכירה את זה. לכן כל השיעור הזה שהכנתי היום, הכנתי שיעור שנקרא אמונה שבלב. לאהוב את השם. להאמין שהכל לטובה. ולהתחיל לדעת ידיעה ברורה שהקדוש ברוך הוא לא עושה שום דבר לרעתנו. הוא עושה הכל לטובתנו, אנחנו פשוט לא מבינים את זה היום. אנחנו קטנים להבין. בגלל זה אחרי שאתם יוצאים מכאן מהשיעור שלי, לכו תלמדו אמונה. לכו תתחזקו באמונה. לא באמונה של משובשים, יש היום הרבה שיבושים. אמונה אמיתית, אמונה מהספרים הקדושים שמקובלים, רבנו בכיה מקובל על כולם. אין אחד שהוא לא מקובל עליו. לכן אני מבקש מכם, חולון אהובים שלי, קודם כל קחו את השיעור הזה, קחו את השיעור הזה שהכל, הכל, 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 כל השיעור הזה, קחו אותו שהכל לטובה. הכל לטובה. הכל לטובה. שנית, גם שקשה, רק האמונה תעביר אותנו את הקושי הזה. ולדעת. לדעת לשים דברים בלב שלנו. מה לשים בלב שלנו? את הקדוש ברוך הוא. לאהוב את השם. לכן כתוב בפסוק, בתפילין שלך בבית, ושלך, ושלך שיושב שם לידו, ושל כל אחד אצלכם בבית. הפסוק הראשון שכתוב בתפילין זה שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. קודם כל תדע שרק אחד בעולם שולט, רק אחד בעולם מרגיש, רק אחד בעולם יודע, רק אחד בעולם קובע. מה הפסוק שבא מיד אחרי שמה ישראל? ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מאודיך. הוא רוצה שהתפילין ישמרו עליך? זה לא מספיק רק לשים את זה בשער. לא, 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 לא. לא, הוא כתבתם על מזוזות ביתך או בשעריך. לא, זה לא מספיק. השם רוצה שנלמד את המזוזה, שנלמד ונקיים אותה. ואיך מקיימים אותה? שאני יודע שאף אחד מהרבנים בעולם לא יודע עליי כלום. שקרנים, מי שאומרים שהם יודעים. אף אחד מהרבנים בעולם לא מרגיש ולא רואה קדימה, מי שאומר את זה שקרן מגלומן. אף אחד בעולם לא יכול לשים עליי עין ולא יכול לעשות לי שום כישוף אם הקדוש ברוך הוא לא נותן רשות לפרק אותך על העבירות שלך, על השטויות שאתה עושה. כי יש כוח אחד בעולם שנקרא עילת העילות, סיבת הסיבות ושליט על כל העולמות. זה אבא שבשמיים. אם אנחנו נאמין אחרי השיעור הזה שהשם אחד ושמו אחד, אין עוד אלוהים, אין אלוהים אחר, יש רק אחד. ואחרי שנבין שהוא אחד, ונשים בלב שלנו, לאהוב אותו, ואהבת את השם אלוהיך, בכל לבבך, לא כתוב בכל מוחך, לא בכל ידך וכלידך, בכל לבבך, ואז בכל נפשך, ואז בכל מאודיך. אם אנחנו נבין את זה, הדמעות שלך יהפכו לדמעות של אושר. הדמעות שלך, עם כל הכאב, יהפכו לדמעות של שמחה. כי אם נבין שהקדוש ברוך הוא עושה
יחיד בעולמו, שליט יחיד, בורא הברואים והנבראים, היחיד בעולם, שהוא הכל בידיים שלו. אם אנחנו נבין את זה, ונשים בלב שלנו לאהוב אותו, לא משנה מה הוא יעביר אותנו, אנחנו נאהב אותו. ואם נאהב אותו ונאמין בו, אף פעם לא נהיה עצובים. תמיד נרים חיוך על הפנים. ככה חי הסבות שלנו. לא משנה מה קרה, קשה, לא קשה. איך אמרו? קשה יש גם בלחם. ודווקא מהקשה בלחם, אנחנו בוצעים את ה... עושים את הברכה. היום בדור הזה קצת קושי. נפלה הציפורן אחרי שהייתה אצל האיש של הלאג ג'ל. נפלה הציפורן, היא אומרת, אולי יש על היין. איזה מדור, איזה... אתה לא מבין את זה. ההחלקה שלה, ההחלקה שלה יצאה לא כמו שהיא רצתה, היא מרגישה מנחוס. אתה ראית פעם דור בטומטם כזה? זה לא... אז הייתה צריכה לרדת באיזה תחנה ברחוב פלוני. בלי חבלה לא שמה לב, ירדה תחנה אחרי. צריכה ללכת 500 קילומטר, מה אומרת? אין לי מזל בחיים, אין לי. אין, אני יצאתי לא ממוזלת. לא יודעת באיזה תאריך נולדתי, כנראה זה התאריך הכי לא טוב שיש. יא טמטום. אם היית יורדת שם איפה שהיא צריכה לרדת, היה קורה משהו, היית נופלת שם באיזה... השם אמר, תמתיני עוד טיפה, תלכי טיפה, תזיעי טיפה, אני קצת אעשה איתך תיקונים כדי שלא תפלי... תהלוך, אין מחשבה כזאת. הייתי צריך להתחתן פעמיים רבנו, ביטלו איתי פעמיים רבנו. איזה בחור טוב אני, איזה לב יש לי. נכון, יש לך לב טוב, אתה בחור טוב צדיק שלי. אז למה ביטלו איתי פעמיים? כדי שלא תהיה גרוש פעם שנייה. מה אתה חושב כפרה עליך? הקדוש ברוך הוא לא יודע מה הוא עושה, קושקושון שלי. עם הלב הטוב שלך כנראה הייתה עושה לך שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, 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 ימין, שמאל, שמאל. השם ריחם עליך, אמר, תראה את הקושקושון שלי. אני לא רוצה לעבור את הגיהנום הזה, גירושים זה גיהנום. אני לא רוצה שיעבור את הגיהנום הזה. מי שלא עבר את הגירושים, אני לא יודע כמה זה גיהנום. זה גיהנום עלי אדמות. הקדוש ברוך הוא אמר, למה להעביר אותך פעמיים גיהנום? בוא אני אעביר אותך דרך הגיהנום, שתגיע לגן. מה אתה זה? לא, הוא בוכה על זה משוגע הזה. אינפנטיל, אתה זה משוגע. האמונה. חולון, אמונה. לבריאות. האמונה. אהבתם את ה... הכל זה אמונה. מרים קוראים לך? מרים. התחזקנו קצת בשיעור הזה? התחזקנו קצת? כן? רוצה לשאול אותי איזה שאלה, משהו? או שהכל ברור אחרי השיעור הזה? שתדעי לך, רבותיי, התחזקנו קצת בשיעור הזה? כן, באמת התחזקנו? או שרק אני התחזקתי? אני רוצה להגיד לכם משהו, אהובים שלי. אני רוצה להגיד לכם משהו. אני רוצה שתדעו משהו. מה, צריך משהו? מה, צריך משהו? מה? איפה הם? הם פה. אורנה ואלי. האמא ואבא, איפה האבא? איפה האבא? זה שבית הטלפון. אורנה ואלי. הקדוש ברוך הוא ינחם אתכם. והקדוש ברוך הוא ייתן לכם כוחות להמשיך הלאה. הקדוש ברוך הוא ייתן לכם תעצומות נפש. אני מקווה שבשיעור הזה קצת הצלחתי לשמח אתכם, קצת לחזק אתכם. לנחם אתכם לא באתי. אני לא חושב שאפשר לנחם הורים שאיבדו ילד. אני חושב שאפשר לנחם את כולם. אבל שלושה דברים קשה לנחם. מי שאיבד ילדים אפשר לנחם אותו. מי ש... זה אבא. מה צדיק שלך? בדיוק, אני מדבר עכשיו עם חבר בחוץ, הפרתי את ה... קטעתי את הדרשה שלך ונתתי למישהו והבן שלי עבר מעברי גיהנום בחיים שלו ולא הדבקתי איתו את הפער והיה לנו שנתיים וחצי שהוא השתחרר מבתי פלואר וכאלה ו...
הצלחנו טיפה להדביק את הפער. ואיזה מה זה כואב לי. שהצלחתי להדביק את הפער. פתאום זה נגמר. כמה שנים, פתאום זה קרה, והתקרבנו. באצלה, לא יודע להגיד לך את זה במילים שלי, אבל... עדות נאמנה תמיד. אי אפשר לנחם אבא שקבר ילד. אין לזה תחליף. איך אמרה לי פעם אישה פה מחולון שרצחו את בעלה? להביא בעל כמו שהיה לי אני לא אוכל אף פעם. איך אמר לי ילד שאיבד אבא? אמר לי אבא כמו שהיה לי? אין בעולם. והורים לא משנה מי הילד שלהם, זה הילד שלהם. לאבד ילד אי אפשר לנחם אחד כזה. אני אוהב אתכם, אלי, השם ישמור אותך. שמעת את השיעור קצת? שמעת? כן, לגמרי. איך היה השיעור? כן? פיש קדוש. תודה מאוד. אני שומע אותך באופן שוטף, בטיק טוק, בכל מיני רשתות, אני רודף אחריך. לא באופן אישי, בשיעורים שלך, אבל רודף אחריך במקביל. אלי, תודה רבה. ברשתות ובכל מקום. אני ממש אוהב אותך, אוהב את הגישה שלך, אוהב את הדרך שלך. תודה רבה. לא כל אחד מחזיר בתשובה כמוך. לגמרי. אבל אני שבור של החיים. תהיה חזק. אשתדל לך את הילדים שלי. יש לי ארבעה ילדים. ילד אחד ששמע אותנו שעכשיו הוא במצואר. יש לי עוד שלושה ילדים נפלאים, יש לי פירושה, יש לי מירוש מנה שני, שאין אנשים כמוה בעולם, שהכי שבורם פה מכולם. לא מהקלה, יותר ממני, יותר מכולם, יותר מכולם, אני רואה את זה ביום יום. אורנה? מגיע אליי כל הטוב שבעולם, אני עשיתי לה מלא לא טוב, ומגיע אליי שיהיה לה מלא טוב. אני שבור על זה. שאני חושב שאם אני הייתי לידה בשם שלא הייתי לידה, לא יודע, לא היה כבר. אני מלא מחמיש שש מלא לוקח. אבל תודה וסליחה. האמת היה לי עוד משהו להעביר בשיעור עוד איזה כמה דקות, אבל אני לא חושב שאני יכול מחילה. אני מאוד רגיש, אני מחזיק את עצמי לא לבכות, אני לא רוצה לשבור את האבא עוד יותר. אורנה, דבר אחד אני רוצה להגיד לך בשם אלי, שהוא אמר לי פה, אולי לא שמעת. אני לא יודע אם אני יכול להגיד לך את זה, אבל... הוא אמר שאין אישה כמוך בעולם. היום מי תמיד הוא יודע את זה. והוא מצטער מעומק הלב שלו על הכל. והדמעות שלו פה זה דמעות של צער של הרבה שנים. על הכל מהכל. אני פה שלכם תמיד אם צריך. הוא שבור מזה, אבל הוא אמר שהיא הכי שבורה כאן, זה אמא שלו, זו את. אני מקווה שתצאו מזה. אחרי השיעור הזה אני מקווה שתלמדו יותר אמונה כדי לצאת מזה. נשים בלב שלנו את הקדוש ברוך הוא. הלב נקרע ממה שקורה כאן. אני דבר אחד רוצה לבקש מכם לפני שאני יוצא מכאן. אם אתם רואים מישהו בוכה, אם אתם רואים מישהו חסר, אם אתם רואים מישהו זקוק,
אם אתם רואים מישהו צריך, תהיו שם בשבילהם. אם יש לכם את האפשרות, אפשר להוריד קצת מעצמנו למען לתת הרבה לאחרים. לפעמים המאה, 200 שקל שיש לנו בכיס, שזה סבבה לנו, זה מיליונים לאנשים אחרים. אני מבקש ממכם, עם ישראל, יש הרבה תורה בישראל, אבל גם שנחרב הבית הייתה והיה הרבה תורה. אתם יודעים מה היה חסר ולכן נחרב הבית? כבוד, דאגה, אכפתיות, הדדיות אחד כלפי השני. לחשוב שאני יש לי 5 ילדים, לחשוב שהמקרר ריק ואין מה לתת להם לאכול, זה לא משהו שאבא ואמא יכולים לחיות איתו. אם אתם מכירים אנשים, תעזרו להם. אם אתם מכירים אנשים שצריכים, תתנו להם. זה הדבר היחיד שמחזיק אותנו חיים. זה הדבר היחיד שנותן לנו עד תקווה לחיים, שיש סיכוי לחיים יפים פה. כי איך שאנחנו נראים כאן, עם איך שאנחנו מתנהגים כאן, אני לא יודע לאן עוד נגיע כאן. אם בשביל העשירי לא הרגיעו אותנו, והאיראנים לא הרגיעו אותנו, וחיזבאללה לא הרגיע אותנו, והחות'ים לא הרגיע אותנו, מה ירגיע אותנו? למה אנחנו מחכים? למכה שלא נוכל לקום ממנה? פתחו את הלב שלכם. אני מבקש ממכם, אנא מכל אחד ואחד ממכם, אל תסגרו את היד, אל תסגרו את הלב. תרחמו, תעזרו, תהיו שם אחד בשביל השני. חולון, קהל קדוש, אני מקווה שאחרי השיעור הזה שלחתי אתכם ללמוד הרבה אמונה. מקווה שאחרי השיעור הזה אני יוצא מכאן בזמן שהשארתי אתכם טיפה יותר מאמינים ממה שבאתם לכאן. אני מקווה שאחרי השיעור הזה שאני אצא מכאן, אנחנו נזכה לבשורות טובות במדינה כאן. אני מקווה שאחרי שאני אצא מכאן, לא נרים יד יותר אחד על השני. לא נפגע אחד בשני. לא נעזוב אחד את השני. נהיה ערבים זה לזה. שהדמעות האלה אף פעם לא יחזרו יותר בעם שלנו. אני מבקש מכם 3 דברים, חולון אהובים שלי. דבר ראשון, אני מבקש מכולכם בבקשה אחת. יש לי הרבה שיעורים בחולון בת ים. המון שיעורים באזור שלכם. המון. אני מבקש מכם פעולה של 10 שניות. מי שעדיין לא מעודכן איתנו בארגון, פשוט, תוציאו טלפון. אני אתן לכם מספר שאתם צריכים לשמור אותו באנשי קשר שלכם בזיכרון. אחרי ששמרתם, כנסו לוואטסאפ, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם שלכם ועיר. וזה אומר שכל פעם שאני אהיה כאן בחולון, בת ים, ממש באזור של 10 קילומטר רדיוס, אתם הראשונים לדעת שמחר יש שיעור. מחרתיים יש שיעור. היום יש שיעור. לא קבוצות, לא בלבולי מוח. עדכון פרטי של שיעור בעוד יום יומיים, היום. תבואו לשיעורים שלי. אני אוהב אתכם. אני אוהב אתכם אהבה גדולה. אני אוהב את העם שלי. אני רוצה שתבואו לשיעורים שלי. כל שיעור בנושא אחר, בתוכן אחר. אני מבקש שתבואו יותר. כי התורה הזאת היא מגנה ומצלה. היא נותנת תקווה ושמחה ואור בחיים החשוכים שלנו. במיוחד בחשוכים של היום. עם כל הגועל נפש, עם כל הצער, עם כל הבגידות, עם כל החוסר נאמנות, עם כל הבושה והזנות שיש פה, יש דבר אחד שעדיין מאיר אור יותר מפרוז'קטור. זה ליהודים יש אותה אורה ושמחה וססון ועיקר, וזו התורה שלנו. אז מי שרוצה להגיע לשיעורים שלי, אנא ממכם. מי שרוצה להזמין שיעור לבית כנסת, לבית, בכל נושא, לכל הקדשה, באהבה גדולה, אני אתן לכם טלפון לעדכונים וגם להזמנות. הטלפון לעדכונים, שמרו אותו, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם עיר, המספר 050 63
0-50-222-22-63. אני חוזר המספר לשמירה, לשליחת הודעה ועדכונים, 050-63-222-63. מי שרוצה להזמין שיעורים, נשארו תאריכים אחרונים עד 10 ימי תשובה, 3 חודשים קדימה, היומן מלא, תאריכים אחרונים למי שרוצה להזמין שיעורים בכל שעה לימי חודש אלול, 10 ימי תשובה, תאריכים אחרונים, מי שרוצה להזמין שיעורים, 052-977-1033, 052 להזמנת שיעורים, 977-1033. חולון אהובים שלי, קהל קדוש, אני מודה לכם שהייתם, שישבתם, התחזקתם, ומכאן עוד נתחזק, שאחרי השיעור הזה נהיה הרבה יותר רחמנים טובים וביחד בחיים. אני מודה לכם שפתחתם את הלב הגדול שלכם. אני מודה לכם שהייתם איתי כאן היום בחולון. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, השיעור הזה כולו מוקדש לעילוי נשמתו הטהורה והיקרה של הבן שלכם, של החבר שלכם, של הנכד, של הבעל, של מה השם שלו? אביב. אביב בן? אברהם בן אורנה. אביב? אברהם. אביב אברהם בן אורנה איפרגן. אביב אברהם בן אורנה איפרגן. שנשמתו תהיה צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, אני אוהב אתכם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.